היום אנחנו בקריית אונו. ברחוב הדרור נמצאת דירה בת 4 חדרים וחצי, ישנה ומוזנחת. בשל תכנון וחלוקה ליקויים של החלל, הדירה מרגישה קטנה וצפופה, ולכן היא גם לא מצליחה להימכר. הדירה מוקמת ברחוב הדרור מספר 3, בעיר קריית אונו. שטח הדירה הוא 110 ברוטו רבוע. בית מוזנח, זה לא בית של אנשים שחיים פה רגיל. אדריכל הפנים דניאל חסון ייכנס לדירה עם צוות שיפוץ מקצועי. בדירה הזאת יש לנו 110 מטר, אבל הדירה כרגע מרגישה כמו 80-90 גג. וואו, בנות, תראו את הסלון, הכל נפתח. כשאני עומד פה, אני כבר יכול לראות עד לשם את החדר. מצוין. בדירה הסתיימו השבירות, וזה הזמן לעבור לבנייה. הדרך המהירה והזולה ביותר לבנייה היא באמצעות קירות גבס, שהשימוש בהם הפך פופולרי מאוד בשנים האחרונות. אנחנו לקראת סוף היום הראשון לשיפוצים, ועוד לא התחלנו לבנות את סוויטת ההורים בחלל הפנוי שליד המטבח. גודל החלל שנוצר מאפשר לנו להוסיף לחדר ארון בגדים שישרת את ההורים. עבודות השיפוץ לקראת סיום. נותר לנו עדיין לסיים לצבוע את כל החדרים, להניח פרקט בכל הדירה ולבחור רהיטים. בדרך כלל לא נמכור את הבית עם הריהוט הקיים, אבל הכנסת רהיטים ואביזרים ישפרו את תחושת הביתיות ויעזרו לנו מאוד במחירה. דניאל נפגש עם תמי כדי לבחור את הריהוט המתאים לדירה. היי תמי, מה העניינים? שלום, מה שלומך? מצוין. תראי, דירה בקריית אונו, שבסך הכל היא מרגישה ככה עייפה וכבדה, ואני רוצה להפוך אותה לצעירה יותר וספייסית יותר. יש לי סלון מאוד גדול. אני הייתי שמח לשים שם ספה אחת מאוד גדולה, הייתי שמח אם היא תהיה בצבעים אפרפרים. אפשר לתת לה מראה מעט רך, ואז לעבוד עם שתי קורסאות שהן מודרניות יותר, ולתת נגיעות בלבן. מה שאנחנו נעשה, אנחנו ניקח ספה תלת מושבית, אבל גדולה, מרופדת מאוד, ספה רכה, שכל מה שנרצה זה באמת להסתרע עליה, ולעומת זאת, הקורסאות, ניקח אותם במראה קצת יותר מודרני, קווים עדינים, קווים נקיים. את אותו העץ אנחנו יכולים לתת על הקיר. המראה הזאת מצוינת, אני חושב שהיא תהיה יותר טובה בשתי יחידות. זאת אומרת, שתי יחידות ייתנו הרבה יותר כוח לשולחן סלון. השולחן הזה יכול מאוד מאוד להתאים לי. מבחינת הגוון, הוא טוב לנו, מצוין לנו, גם עם המראות שבחרנו, גם עם הלייסטים של הקורסה, גם הצורה שלו טובה לנו לספה התלת הגדולה. תראו, הוא יושב כרגע על שטיח אפור. אז בואו נלך לראות את השטיח. קדימה. אנחנו נלך לכיוון שטיחי השגי. כל האפורים האלה, הנה יש לנו פה המון. בדיוק. אבל לא על אפורים בהירים, דווקא על אפור שאולי קצת יותר כהה. השטיח הזה יהיה מצוין, הכהות שלו, הפרפרות, תייצר את הפלטפורמה של הסלון. עם הספה שלנו, זה מצוין. בואו רק נדבר על מה הוא יושב. תני לי איזשהו פרקט עץ שיכול לעבוד טוב עם כל הגוונים האפרפרים של הדירה. מאוד בהיר, כדי שייתן את הרקע, אבל עדיין יכניס לנו את העץ הביתה. אז בוא תסתכל על העלון הזה. יש עוד משהו מעט פחות צהבהב. זה הרבה יותר טוב לי, כי הוא עדיין עץ ועדיין עם טקסטורה, אבל הוא לא מגיע ממקומות צהבהבים, אלא הוא מגיע מהמקומות האפרפרים המעושנים. מה שאנחנו צריכים זה את פינת האוכל. תסתכל על השולחן הזה, לבן, שלייפלק, מעט מבריק, שולחן מודרני, עם כיסאות שהם קצת יותר קלאסיים, שזה ייצור את הקונטרסט. מה שאני אוהב בכיסאות קורסה, זה כיסאות שאני יכול לצרף אותם לסלון בזמן שיש לי אירוח גדול. הוא גם מדבר באותה שפה של העיצוב של הסלון. בעצם זו השפה של הספה שלנו. אני רוצה איזושהי מיטה נקייה שיכולה לחזור על הלבן המבריק כמו של השולחן. אז בוא נסתכל. בוא תסתכל על המיטה הזאת. אם אני אקח כריות, היא כבר הופכת להיות הרבה יותר עשירה, הרבה יותר יפה, הרבה יותר נעימה. אם גם לכם יש טיפים לעיצוב הבית, היכנסו למאקו, ספרו לנו, ואולי גם תוכלו לזכות בפרס. מתנת ביתילי הום סטיילינג. שינוי אמיתי בבית זה הום סטיילינג. האבזורים כבר הגיעו, תוך שעתיים יש לנו קונים. בואו נתחיל לעבוד על הדירה. ענבלי! מה? בואי רגע, צבעת מאוד יפה את המשקופים, גם את הדלת. חסר פה משהו, אני קופץ להביא. תפתחו לי את כל הרהיטים, תתקדמו עם האבזורים, אני הולך, כבר חוזר. העבודות בעיצומן, הבנות עובדות מדהים. יש המון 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 עבודה בדירה הזאת, ואני מאוד מקווה שהפעם נצליח לעמוד ביעד שלנו. יאללה, תעלה, תעלה. אהלן. היי בן. הבאתי לך את המוצר המוגמר. קיבלנו פורמייקה. פורמייקה, משטח עבודה. עכשיו, כשאני עובד פה
באזור המטבח, אני יכול לקחת ולהניח עוד דברים. הדבר השני, בגלל שזה בגובה 90, אפשר להכניס פה כיסא בר, מה שנקרא חצי בר. זה פה. אז ככה, תראו, בעצם, שמתם לב שהסלון שקודם ישב לכיוון הזה, הפכנו את זה לגמרי. הלכתי פה על משהו מאוד סימטרי. פינת האוכל, ספה והקיר עם הטלוויזיה, עומדים אחד מקביל לשני. זה נותן לנו המון סדר, וזה גורם לסלון בסופו של דבר להיראה הרבה יותר גדול. עוד דבר שעשינו, ברגע שתלינו כאן את הווילונות, גם על הקיר הקבוע וגם על החלון, זה נראה כאילו יש לי חלון ענק, יש לי וואו, מצד עד לצד. בואו עכשיו נסדר סופית את אזור הסלון. הקורסה הזאת יכולה לעמוד כאן. ברגע שאני מכניס רהיטים גדולים יותר, אנחנו חושבים שזה הולך לדחוס לנו את הסלון. ההפך. כשאני מכניס רהיט גדול, ככל שהוא גדול יותר, הוא ממחיש לי בעצם את גודלו האמיתי של הסלון. אוקיי, בנות, טיפה יותר למעלה. מעולה. אני רוצה פה בסך הכל 4 כיסאות. זה מספיק. לא צריך להעמיס פה יותר מדי. 2 הכיסאות הנותרים, שימו לי בינתיים בחדר האחרון. הבאתי מלא אביזרים בשמנת, בהירים, כדי להבהיר את כל מה שקורה פה. ברגע שנשים פה הרבה דברים בהירים, נבהיר את המטבח. באלכסון? כן, דניאל. תראי, יש לי בעיה מאוד קשה. שעוד 5 דקות מגיעים major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew you. אז לסיכום, בתוך 48 שעות ובתקציב מוגבל, הפכנו דירת 4.5 חדרים שלא מתוכננת נכון, לדירה מודרנית ומפנקת. זה הזמן להחזיר את בעלי הבית לדירה. Baby, I've been here before. שלום. שלום. Oh my God. Seeing your flag on the marble arch, and love is not a victory march. It's golden, it's a broken hallelujah, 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 hallelujah. אני לא יכולה איך להסביר, זה ממש הפתעה. אף פעם לא חשבתי שיצא דבר כזה. מה, איפה החדרים? יו. קאט, ציקה. אני מתרגשת מאוד. והאוויר נגמר לי עוד רגע. אני רוצה להגיד לך, אני נמצא בבית שלי, אבל מרגיש שלא נמצא בבית שלי. עשה אותנו למעלה, נתת לנו אפשרות, איך אומרים, את הצ'ק לצאת מפה. לדעתי זה מנוף. מה שאנחנו לא יכולנו לעשות, אתה עשית ב-48 שעות, ואני מודה לך מאוד על זה. Goes like this, the